בלי צ'יטים, עם לירון ותאיר. היחידות שלא יחרטטו אתכן. ושלום. שלום שלום. ברוכים הבאים לפרק השני של פודקאסט בלי צ'יטים. איזה מרגש. מרגש. נכון. היום באנו מוכנות יותר. נכון, חשוב לציין גם. הייתה לנו סימולציה כזאת. היום תתכוננו לכיף. היום יש... אנחנו מבטיחות דברים, אני לא יודעת אם זה יעמוד, אבל תתכוננו לכיף. נכון. תמיד כיף איתנו. כן. אנשים חדי עין ישימו לב ש... זה קרה בלי כוונה, הדבר הזה. כן, חשוב להגיד חברים, אנחנו לא התאמנו, בכוונה זה פשוט כך קרה. האמת, זה ממש כמו להסתכל במראה היום. ממש להסתכל במראה. את גם עשית אותו תסרוקת כמו שלי. נכון, אני אומרת לך, אני ידעתי שזה מה שהולך לקרות, פשוט ראיתי אותך, אמרתי, זה לא משנה, זה מה שכיוונתי, ושאנשים התמודדו. חוץ מהלק, אנחנו פה כבר קצת זייפנו. אבל גם זה אחת לעשות אתמול כמוני. נכון, אבל אמרתי, די, כבר אי אפשר, כבר מוגזם. כן. זהו, נציג את הפרק. יש לנו פרק מעניין היום. יש הרבה על מה לדבר. נכון. זה כדאי שנתחיל. נתחיל, שלוק קפה שלוק קפה מתחילים. שלוק קפה פתיח. יאללה, פתיח. יאללה, לחיים. חיים. אמן. תודה רבה לך. טוב, אז הפרק שלנו היום. רוצה להציג לנו על מה אנחנו מדברות? כן, פרק 2, מרגש. רואים מתי הגיע השלב של ה-11, 12, 13, כבר לא סופר, אבל פרק 2 שלנו היום מדבר על גירעון קלורי. על למה זה לא מילה רע, שזה באמת חשוב להגיד שזה לא סוף העולם, ואיך יורדים בתכלס במשקל. בתכלס במשקל, בדיוק. פרקטיות. אנחנו באנו לדבר פרקטיות, בלי צ'יטים. בלי צ'יטים. טוב. אז ככה, בואו נתחיל מהמושג גירעון קלורי. מושג גירעון קלורי. למה בכלל שנרצה להיות בגירעון קלורי? מי צריך להיות בגירעון קלורי? מה זה אומר הדבר הזה? איך אתה מבין שאתה צריך להגיע לגירעון קלורי? איך אתה מבין שאתה צריך? אוקיי, איך אתה מבין שאתה צריך? אני מאמינה שהמראה יכולה לעשות את זה בשביל כולנו. באמת, יש שיטה, אני לא זוכרת בדיוק איך קוראים לזה, של איזה חוקר שהמציא אותה מסתכלות במראה באמת, כאילו, ומבחינת היקפים, יחס ההיקף בין המותן לישבן, אז באמת אפשר לראות את אחוז השומן שלך, איפה אתה ביחס לשאר האוכלוסייה. בגדול, מי שצריך ורוצה לרדת במשקל, צריך להיכנס לגירעון קלורי בכל מיני דרכים שאנחנו נדבר עליהם. נכון. ומה שזה אומר זה פשוט להיות במאזן שלילי. זאת אומרת, לכל אחד יש את בנק הקלוריות שלו, היומי, שהוא אוכל ביום, שהוא יכול לאכול ביום, בלי לעלות במשקל ובלי לרדת במשקל. אנחנו, אם אנחנו רוצים לרדת במשקל, אנחנו נצטרך לאכול פחות, להכניס פחות ממה שאנחנו מוציאים. או להוציא יותר ממה שאנחנו מכניסים. אז אנחנו נדבר על השיטות השונות. אבל אם אנחנו מדברות על גירעון קלורי, אנחנו רוצות בתהליך שהוא מאוזן ומבוקר ותקין ואופטימלי, להוריד 500 קלוריות מהצריכה היומית שלנו בכל יום. נכון. להיות בגירעון של 500 קלוריות. ולמה בעצם גם לא יותר? כי אז אנחנו נשלח למקרר מאוד מהר. כמו שהתחלנו את התהליך וירדנו מהר מאוד, אנחנו גם נעלה מהר מאוד ולא נתמיד בתהליך. חשוב להגיד שאנשים מאוד מחפשים את הירידה המהירה, רוצים ככה להוריד מעצמם 1,000 קלוריות, 1,500 קלוריות, להוריד, לעשות אירובי מוגזם, לשרוף הכל, ומה שהם לא מבינים שברגע שאתה חוסך מעצמך יותר מה-500 קלוריות האלו, הגוף שלך נכנס למצב של הומואסטזיס. נכון. הומואסטזיס זה בעצם מצב של הגוף שהוא מאזן את עצמו. הגוף שלך הוא מכונה מאוד חכמה, הוא ימצא את הדרך לאזן את עצמו. נכון, אתה חושב שאתה יותר חכם ממנו, אבל אתה מגלה שלא. אתה מגלה שלא, ואתה מגלה את זה דווקא בלילות, ברגעים שאתה לא יכול להגיד לא, להורמונים ששולחים אותך לאכול את כל מה שזז. לחסוך. אבל בעצם... אז אנחנו בעצם נדבר פה על תהליך שהוא תהליך אופטימלי, תהליך הגיוני, מאוזן, בלי הרעבות. באמת כל מי שרוצה לרדת במשקל או רוצה לרדת במשקל ולהתחיל תהליך של חיטוב ולהיכנס לגירעון קלורי, צריך לדעת לעשות את זה בצורה חכמה. אז אנחנו פה לתת את הכלים הפרקטיים, כי זה באמת נורא לא חכם להיכנס לאיזושהי דיאטת כסח, ואז פשוט לא להצליח להתמיד בה. והמטרה זה להצליח להתמיד ולהגיע לתוצאות. זה מה שאנחנו רוצים להגיע. ולהטמיע הרגלים נכונים וטובים. נכון. אז בעצם הבנו שצריך להוריד 500 קלוריות, אבל איך אני בעצם יודעת מה צריכה היומית שלי? מאיפה אני מורידה את ה-500 קלוריות? כן, מאיפה אני מורידה? אני מורידה מ-2,000, מ-2,500, מאיפה אני מורידה אותם? כן. זהו, אז יש דבר שנקרא הצריכה היומית המומלצת,
שאיך אנחנו מחשבים אותה בעצם, יש לנו מחשבונים היום באפליקציות, בטלפון, באינטרנט, מספיק שאנחנו רושמים בגוגל חישוב, מחשבון צריכה יומית קלורית, אתה מוצא את זה, אתה מזין את הנתונים שלך, גיל, משקל, גובה, ואפשר לדעת בקלות, וגם הפעילות היומיומית שלך, אורח חיים יושבני, אימון בשבוע, 2 אימונים בשבוע, למרות שאני לא ממליצה להחשיב את זה בצריכה היומית, כי זה נורא משתנה. נכון, אנחנו בעצם מדברים על הממוצע שלך במהלך השבוע, אנחנו מכניסים את הימים המיוחדים, שבהם אתה הולך הרבה, או שאתה בחופשה, או שהכל, מה הממוצע היומי שלך? נכון. אז בעצם יש לנו 4 פרמטרים. של החישוב. יש 4 דברים שמשפיעים על כמה אתה תצטרך להכניס ביום. יש לנו את הדבר שנקרא BMR, שזה Basal Metabolic Rate, שזה אומר כמה הגוף שלך שורף במנוחה. הגוף שלנו כדי לתפקד, כדי שהלב ימשיך לפעום, כדי שהריאות ימשיכו את העבודה שלהם, שהקיבה, עיכול מזון, כל הדברים האלה, האיברים הפנימיים שלך הצליחו להתקיים, התפקוד של המוח שלך, גם בזמן שאתה ישן אתה שורף קלוריות, גם עכשיו שאני ואת יושבות פה, אנחנו שורפות קלוריות. נכון. אז נטו בשביל התפקוד הזה, גם אם תשכב במיטה כל היום, הגוף שלך שורף קלוריות. זה בערך 60% מהצריכה היומית, זה הרוב. שזה גם נראה לי פתאום יפתיע אנשים זה רוב הצריכה היומית שלי, זה לא שאם אני עושה ספורט, זה הצריכה היומית שבעצם אני יכול להשתמש בה. נכון, הדבר השני נקרא TEF, שזה אומר הצריכה של הגוף, השריפה של הגוף על עיכול. עיכול המזון. כמה קלוריות הגוף שלי שורף על עיכול המזון שאני אוכל, ובגלל זה גם יש פה השפעה, אנחנו נדבר על זה בהמשך, על מה אני אוכל, ומתי הגוף שורף יותר קלוריות, כתלות במה שאני מכניסה לגוף שלי. אז זה מהבחינה הזאת, זה בערך 15%. אחר כך יש לנו את ה-NEAT, שזה פעילות גופנית שאינה יזומה. זאת אומרת, אני ואת עכשיו לצורך העניין מדברות. איזה עובדה שאני מדברת, ואני יושבת פה שעה בפודקאסט הזה וחופרת, אני שורפת קלוריות, אני מדברת עם הידיים, אני מזיזה את הגוף, אני תוך כדי, אני מאוד תזוזתית, אני לא יודעת אם את שמה לב, ואני עושה הרבה כאלה. כן, אני שמה לב לזה. אני לא יודעת אם רואים את זה במצלמה, אבל אני רואה את זה. אני גם לא, אבל אני בן אדם כזה, אני לא יכולה שלא לזוז. היפראקטיביות זה טוב לנו. תהיו היפראקטיביים. תהיו היפראקטיביים, לא לקחת תרופות לריטלין. אז כל פעילות שאינה יזומה, עלייה במדרגות, חניתי רחוק והלכתי לסופר ברגל, עליתי במדרגות לחדר כושר, כל הפעילויות הלא יזומות שהן לא פעילות גופנית, שפעילות יומיומיות. זה עוד כ10%, ואז יש לנו את הפעילות הגופנית, שזה נע בין 10 ל-30%. גם הנית, אגב, נע בין 10 ל-30% בתכלס, כי ככל שאת תזוזי יותר, תעשי יותר צעדים במהלך היום, תדברי יותר, תהי פעילה יותר. למשל, אני בתור מאמנת כושר, אני כל היום על הרגליים, אני כל היום זזה, וגם כשאני מאמנת אנשים, אני זזה, ואני נורא פעילה. אז אני בן אדם נורא פעיל, אני לוקחת את זה בחשבון. לעומת מישהו שיושב במשרד וכל היום מקליד. בדיוק. כנראה הנית שלו יהיה הרבה יותר נמוך. נכון, אני יכולה להגיד על עצמי שבתקופת הצבא הייתי רלשית והייתי כל היום במשרד בקריה והייתי עושה צעדים בין לבין כשהמפקד שלי נכנס לדיונים ואני תוך כדי להשלים את מה שחסר, הייתי הולכת כמו פגרת מהמשרד של שאול למשרד של ז'ורנומה, ככה. וכן, אז זה בגדול מה מחליט לנו על כמה אנחנו צריכים לצרוך ביום. אחרי שהגענו למספר, יצא לנו מספר במחשבון, 1,800 קלוריות נגיד. יודעת מה? בוא נלך על הגול, כי אני גם ככה לא חזקה במתמטיקה. 2,000? 2,000, הורדנו מזה 500. הייתי מחשבת לך את הקלוריות. נכון, אבל הורדנו מזה 500 קלוריות, זה אומר שאני צריכה לאכול ביום 1,500 קלוריות. יופי, ואז אני בגירעון קלורי, איזה כיף. אם אני אמשיך ככה למשך תקופה מסוימת, אני כבר הראית תוצאות, וחשוב להגיד, אם את תהיי בגירעון במשך 3 ימים, את לא תראי תוצאות. נכון. וכל האנשים שאומרים, תוך 3 ימים ירדתי 3 קילו, 4 קילו, ותראו איזה יופי והתקדמתי. נוזלים. חברים, נוזלים. כן, רציתי להגיד, צריכים להבין, זה נוזלים. זה נוזלים. זה הגוף שלך שסוף סוף לא מקבל את האוכל שהוא צריך. ואת כמות הפחמימות שאתה אוכל ביום, אז פתאום כל הנוזלים האלו נעלמים. סוף סוף אתה לא דוחף לו פיצה ב10 בלילה, באיזה מאנץ' עם חברים או אלכוהול, דברים שגורמים לנו לספוח נוזלים. אז זה מה שנעלם, וזה לא בעצם הירידה שכל כך חיכית לה. נכון. אז הדרכים לגירעון קלורי,
אוקיי, אז איך אנחנו בעצם מגיעים לזה? דיברנו על זה. הגבלה קלורית, אנחנו יכולים בעצם להגביל את כמות האוכל שאנחנו אוכלים. רוב האנשים, קשה להם נורא להתמיד בזה. קשה להם עכשיו להגיד, טוב, אני הגעתי ל-1500 קלוריות שלי, הם תמיד ירצו לאכול עוד, יגיע הלילה. אתה מחפש את הדבר הבא. כן, כי בעצם שאתה פסיכולוגית חושב, וואי, חסר לי, אתה רוצה להשלים את זה. אני חושבת שגם אנחנו, מה זה אני חושבת? אנחנו נודה באמת, אנחנו חושבות תמיד מה יהיה האוכל הבא. נכון. כשאתה בגירעון קלורי, אתה כל הזמן, אתה אוכל, ובזמן שאתה אוכל, אתה חושב, טוב, עכשיו אכלתי את ארוחת צהריים שלי, מתי האוכל הבא? ומתי האוכל הבא? אוקיי, סיימתי, מתי אני קם בבוקר, ומתי האוכל הבא שלי? נכון. וזה בסדר, כי אתה חסר לך, והגוף רוצה, והוא חושב על האוכל, בגלל שאתה כל היום במחשבות של, אני חוסך מעצמי, אז גם אם אתה לא רעב, אוטומטית אתה חושב על זה, אתה חושב על אוכל. התת מודע שלך גורם לך לחשוב, כי אתה אומר, טוב, אני צריך להחסיר. אז אתה חושב שאתה בחסר, אז אתה כל הזמן חושב על איך אני מוסיף את מה שחסר. איך את אומרת לי הרבה פעמים? אני לא רעבה, כמו שאני פשוט חושבת על אוכל. אני כל היום חושבת על אוכל. נכון. בגלל שאנחנו מדברות עכשיו, אז אני אומרת, טוב, מתי האוכל הבא שלי? למרות שהאוכל הבא שלי עוד הרבה זמן, כי לי יש משמרת לילה, אבל נכון. בסדר. כן, אז הגבלת כמות האוכל שאנחנו אוכלים, רוב האנשים, יש כאלה שיצליחו להתמיד בזה, יש כאלה שיהיה להם יותר קשה, אז מה אנחנו עושים? הכל בסדר. נכון, יש אופציות, חברים, לא צריך לדאוג, האופציות טובות. יש אלטרנטיבות, אז אנחנו יכולים לעשות דבר שנקרא צום לסירוגין, שזה אומר הגבלת שעות האכילה, שזה יכול לעזור להרבה מאוד אנשים. הצום הכי מוכר זה דיאטת 16-8, בדיוק. שזה אומר ש16 שעות אני לא אוכל, 8 שעות מותר לי לאכול, אוטומטית שאתה מצמצם את כמות השעות שבהם אתה כן יכול לאכול, אז זה גורם לך להיות בגירעון קלורי. כמובן עם השילוב הנכון, לא עכשיו לשבת ולאכול ארוחות שחיתות בשמונה שעות האלה. בשמונה שעות. צריך לעשות את זה בצורה נכונה. חשוב גם להגיד, זה גם מאוד מקל, כאילו גם אנחנו עושות את זה, זה מאוד מקל, כי ברגע שאתה תוחם את הזמן של האוכל, אז רמות... יש לך ניתוקים. בדיוק, יש ניתוקים. הגוף יש לו זמן... לא להתעסק בעיכול אוכל, אנחנו אבולוציונית לא נועדנו להתעסק כל היום בעיכול של אוכל, אנשים חושבים כל הזמן מה הם יאכלו, יש אנשים שכל שעתיים צריכים להכניס משהו לפה. נכון, כי הכל זמין, אתה פותח את המקרר, יש לך מלפפון ביד, יש לך מילקי ביד, יש לך כל דבר כזה. יש אנשים שלא משנה איזה פעולה הם עושים, חייבים כאילו שמשהו יהיה להם בפה. לנשנש, וצריך להגיד, זה לא בריא וזה לא הרגל טוב. כן. גורם לנו להתמכרות לאוכל, ואנחנו נדבר בהמשך בדיוק על מה זה עושה, וגם על היתרונות של צום לסירוגין באופן כללי, אבל זו עוד שיטה, הגבלת שעות האוכל, שעות האכילה. ושיטה נוספת זה בעצם ויתור על אב מזון מסוים, או הפחתה שלו, או הגבלה שלו. נכון, גם בהתאם גם לשבוע, אתה מחלק את זה, לא שאני אומרת, אני מוותרת תמיד על שומנים או על פחמימות, אלא בהתאם לאותו יום של הפעילות שאני צריכה לעשות, והתכנונים שלי. נכון. אז למשל, קודם כל נציג את אבות המזון, יש לנו פחמימות, שומנים וחלבונים, שזה אבני הבניין העיקריים של הגוף, וכשאנחנו רוצים בעצם להיכנס לגירעון קלורי, בדרך כלל אנחנו נגביל את הפחמימות והשומנים, אנחנו לא נפגע בחלבון, כי את זה אנחנו צריכים, אנחנו נדבר כבר על חלבון, יהיה לנו גם פרק מיוחד לזה, רק לחלבונים, בנפרד, כן, אבל אנחנו רוצים בעצם לוותר על פחמימות ושומנים, להגביל את הצריכה שלהם, כדי... נכון, וגם חשוב להגיד, אתה לא, זה שאתה מוותר על לאכול שמן או אבוקדו, זה לא אומר שאתה מוותר על כל השומנים שלך בגוף, הכל בסדר. נכון. אנחנו לא מורידים לגמרי, זה לא שיש לך 0%, נכון. אלא פשוט צמצום של זה. צמצום של זה בצורה נכונה, והאופטימל זה לשלב בין השיטות השונות. השיטות השונות, נכון. כדי להגיע לגירעון קלורי, וכמובן לשלב את הפעילות הגופנית, שאנחנו נגיע לזה בהמשך. נכון. עכשיו, מבחינת התזונה עצמה, הבנו את השיטות, הבנו את מה אני צריך, אבל מה הדגשים שלי לתזונה ביום יום, על מה אני צריכה לשמור, לפחות על הדברים העיקריים. לא עכשיו לרמת תאכל 3 פיתות, או תאכל ירקות כאלו ואחרים, כי לזה אתה צריך לבנות תפריט מסוים, אני לא באה לבנות לאף אחד תפריט, שלא יבואו ויגידו, לירון ותאיר אמרו שאני צריכה לאכול רק חלבונים. ההמלצות הכלליות, הפרקטיות וכלליות. אני חושבת שלא הולך לבנות תפריט אצל מישהו, אני רוצה לדעת מה אני כן יכול לעשות לעצמי, כדי לשפר את המחר שלי, כבר היום להיות יותר טוב. נכון. הדבר הראשון זה חלבון. דיברנו על זה לפני, אבל חלבון. חלבון זה האב מזון. זה כל פאדר של בדיוק. אם היה, זה נראה לי זה אודין של המזון. כן. זה היה פשוט בן אדם אחד גדול, מחזיק את עצמו עם שרירים ענק עצום, וגם נראה טוב. אנטר. זה החלבון. אנטר.
אז ההמלצה לצריכה של חלבון, למישהו שגם רוצה לשמור על גירעון קלורי וגם רוצה לעלות מסת שריר, זה נע בין 1.6 ל-2.2 של גרם חלבון פר משקל גוף. אם אני שוקלת 60, אני מכפילה בין 1 ל-2, בין 1.6 ל-2.2 מהמשקל גוף שלי. נכון. ההמלצות התעדכנו בהקשרים האלה, פעם היו המלצות הרבה יותר נמוכות, כי לא הבינו את החשיבות של החלבון עד כדי כך. אני בגדול, המון מתאמנים שכאילו מתאמנים בעצימות גבוהה, של אפילו 2 אימונים ביום, יש בדי בילדרים שלוקחים אפילו 3 גרם חלבון פר משקל גוף. וחשוב לציין אבל שזה אנשים שמתאמנים, זה ספורטאים, זה אנשים שעובדים בלעשות ספורט. נכון. זה העבודה שלהם. הצריכה שלי היא בערך משהו כזה 2.2, 2.3. כן. כן. אנחנו מצליחות לעמוד בזה יפה, וגם חשוב להגיד, קל להגיע לזה, אנשים אומרים, איך אני מגיע לחלבון היומי? מאוד קל להגיע לזה. תאכל חזה עוף, תאכל מעדן חלבון, תאכל גבינה צהובה שהיא רזה. אנשים כל הזמן מפחדים לרדת באחוזי השומן של המוצרים, מהפחד שזה לא יהיה טעים. אם אתה לומד להתרגל לטעם, אין הבדל, כאילו, בסדר, זה קצת יותר קשה, אבל אני יכולה לאכול את 5%, אם נגיד בא לי לעשות נשנוש, אני פשוט מוציאה את זה ככה ואוכלת. נכון. וזה פשוט פחות קלוריות ויותר 5% גם יותר טעימה מה9%. כן, האמת שכן. היא יותר נמתחת. קשה למצוא. אבל זה חברה ספציפית, אנחנו לא רוצות סתם. כן, אנחנו לא רוצות להגיד, אבל קשה למצוא עם 5%. את כאילו מגיעה, הולכת לרמי לוי, ואת אומרת, טוב, מעניין לי בפעם זה נמצא. לקחו לי את 5%. כן. אז חלבון. נפח מזון. חלבון נפח מזון, זה הדבר השני שאנחנו נשים עליו דגש, כשאנחנו בגירעון קלורי, אנחנו רוצים בעצם לאכול כמה שיותר נפח בכמה שפחות קלוריות. אז אנחנו נדע לבחור את אם רגע אנחנו נגביל את זה, בדיוק, אנחנו נגביל את זה, נכון כמו שיש את שאומרים כזה מה יותר כבד, 100 קילו של ברזל או 100 קילו של נוצות, ה100 קילו הוא אותם 100 קילו, אז תגבילו את זה לקלוריות. אבל בסוף הנפח הוא שונה, כי 100 קילו של ברזל יהיה בצורה כל כך קטנה, לעומת הנוצות, וזה לאותו רעיון, אתה רוצה לקחת מזון, שיהיה שווה ערך לקלוריות, אבל עם נפח גדול, כי אז זה ימלא אותך. דחיסות קלורית נמוכה, ככה זה נקרא. וזה מה שאנחנו רוצים להשיג. עכשיו, יש המון מזונות, פשוט אנשים לא מודעים קלורית. זה הדבר הכי חשוב שצריך להגיד. זה בסדר להיות מודע קלורית. והאמת שזה גם הדבר הבא שרציתי לדבר עליו, העניין של מודעות. אם אנחנו מדברים על דגשים בתזונה, קודם כל תהיה מודע. תהיה מודע למה יש לך באוכל, תהיה מודע לערכים התזונתיים של כל דבר. אם אתה לא תהיה מודע, אתה לא תדע כמה חלבון אני מכניס ביום, אתה לא תדע כמה קלוריות אני עכשיו הולך לאכול בארוחה הזאת, אתם צריכים לדעת. זה בסדר גם להגביל את עצמך, אתה לא תאכל היום את הבוינו שאתה רוצה, או שאתה תאכל את השווארמה שאתה כל כך רוצה. נכון. זה לא נורא להגביל את עצמך, אני חושבת שאנשים מאוד... זה המשפט של הפודקאסט שלנו. כן. המשפט של הפודקאסט שאנשים צריכים לצאת ממנו, זה שאין שום דבר רע בלהגביל את עצמך קלורית. ולהיות מודע לקלוריות שיש בכל מזון. ולהגיד לא, הכל בסדר בלהגיד לא, בלהגיד סבתי 8 מתוך 10. דרך אגב, הרמב"ם, כאילו, זה ההמלצות, כי הוא ידע דברים שאנחנו היום בדיעבד במחקרים מגלים ומבינים שהם נכונים, שצריך להגביל את עצמנו קלורית, אתה לא צריך לסבוע 12 מתוך 10, אתה צריך לסבוע 8 מתוך 10, לשתות קצת מים, לתת לגוף להירגע, לא צריך להתפוצץ עם הבטן, זה דברים שבסוף מובילים אותנו להרגלים רעים, נכון, אם תהיה סביה 8 מתוך 10, אתה לא תמות, הכל בסדר. נכון. תרגיל את הקיבה שלך לכמויות קטנות, הכל בסדר. בסוף קיבה היא שריר, אם אתה מרגיל אותה לאכול פחות, היא תסתדר מצוין. היא תסתדר מעולה. חשוב מאוד, סדר אכילה בארוחה. נכון. יש לי עכשיו צלחת, יש לי פה 100 גרם אורז, יש לי חזה עוף, ויש לי סלט ירקות קטן בצד. יפה שאמרת, לא אמרת 160 גרם חזה עוף, 100 גרם אורז. יש לי 100 גרם אורז, יש לי חזה עוף, 100... כמה את אוכלת? אני אוכלת 200 כדי להגיע ל... 200? כן. אני אוכלת בדרך כלל, זה נע בין 150 ל-170. זה כל תלוי במה יש לי עוד לאכול בהמשך, אבל 200 זה סוגר פשוט מלא חלבון, זה 62 גרם. האמת שכן. זה סוגר פינה טובה. כן. אז יש לי אורז, חזה עוף, יש לי ירקות, ויש לי אפילו אגוז קטן להשלים אומגה 3. אגוז קטן. אגוז קטן בצד. ממה אני מתחילה? מה אני אוכלת קודם? אז אנחנו נתחיל קודם כל עם הירקות. קודם כל ירקות, סיבים תזונתיים, אנחנו רוצים ליצור נפח מסוים בקיבה, אנחנו נתחיל עם הסלט ירקות, נסיים את הסלט, בעצם כבר יש משהו בתוך הקיבה, הקולטנים שבקיבה מתחילים לזהות אוכל, מתחילים לאותת לגוף, שאוקיי, יש אוכל בקיבה, אפשר להתחיל לשחרר הורמוני סובה. יופי, אני ממשיכה, אוכלת את החלבון, זה הדבר הבא, את החזה עוף שלי, את האגוז, סיימתי את זה, עוברת לאורז. פחמימות תמיד בסוף, אז זה ירקות, חלבונים, פחמימות. זה מבחינת הסדר אכילה. למה אנחנו עושים את זה? אנחנו לא רוצים לעשות קפיצות גבוהות של סוכר בדם, כי זה יכול לגרום לנו
לאלף רעב מוגבר. ועלייה לחשק למתוק. עלייה לחשק למתוק, ובאופן כללי זה לא טוב הקפיצות האלה, אנחנו רוצים שהרמות יהיו מתונות בדם. נכון. כדי שבאמת תהיה כניסה אופטימלית לתאים, ולא זריקות של אינסולין ישירות מהלבלב אל הדם, כי מה שקורה שהאינסולין הוא אוגר שומן, זה הורמון שאוגר שומן, ואנחנו לא רוצים קפיצות גבוהות שלו בדם. נכון. אז אנחנו נתחיל בצורה מושכלת, פחמימות בסוף, ואז בעצם זה מוריד לנו את רמות הסוכר בדם, העיכול הוא יותר איטי, וגם הסובה, אנחנו נסווה יותר מהר. נסווה יותר מהר, וגם צריך לאכול לאט, לא צריך לחסל את הצלחת, אם אתה מתחיל לאט. נכון. אז יש מספיק זמן לקולטני סובה. בערך כ-20 דקות. כן. צריך לאכול בערך 20 דקות. יש אנשים שכאילו... יש אנשים, גם אני לפעמים. אני כל כך רעבה, כשאני בבלקסטור. כשאני בבלקסטור, אני תוך רבע שעה ניסה לתקוע צלחות. ואני לא מדבר איתכם על צלחת אחת, מי שמכיר את הבלקסטור ומסתפק בפנקק בייטס, הוא לא מתקשר על אותו גל כמונו. זהו, זה זמן לסיפור נראה לי. מה זמן לסיפור? מה עשינו שלשום? יאה, סליחה. יאה, סליחה, לא סיפרנו לך. היא תגלה את זה בהמשך. בושה, היא תגלה בהמשך. אנחנו, כן, השבוע היינו בבלקסטור. ולידינו נמצאות בנות שהזמינו, 3 בנות שהזמינו פנקק בייטס, שמי שלא יודע זה כדורים כאלה של פנקק הולנדי. זה היה אחד, כן, צלחת אחת, כדורים כאלה של פנקק הולנדי, ליד זה הם הזמינו 2 גלידות, והן אוכלות לידינו, ואנחנו... טוב, מגיעה המנה הראשונה שלנו, הזמנו 4 מנות. גם צריכים להבין, אנחנו אורחות כבוד, אנשים כבר יודעים שזה לא צלחת אחת. המלצר יודע... המלצר יודע מה הולך להיות, הוא מביא תגבורת איתו, קורא למלצר השני, אחי בוא תעזור לי לסחוב את המנות שלהם. עכשיו חשוב לציין שתאיר אמרה לו, היום לא באנו להגזים. לא יודעת מה הוא ציפה לראות, אבל תאיר מתחילה המנה ראשונה, אומרת לו קרב דוביי, יאללה בסדר, מנה שנייה, לא, זה היה ופל מוגזם, ואז פה הוא מסתכל לנו ואומר, טוב, כנראה בסדר, מנה, ומכירות את התפריט. כן, מכירות בעל פה, תאיר לא מסיימת. אני רוצה גם קרב קינדר, ואז הוא אומר, אוקיי, ואז היא אומרת לו, טוב, ואחרון גם, ואחרון לקינוח, קרב לוטוס. את הקרב לוטוס. ופה היינו עדינות, זה היה כאילו יום שאמרנו, אנחנו לא רוצות להגזים, אבל כן רוצות רגע להרגיע את החשק למתוק, לפני סרילנקה וזה, מגיע לנו להתפנק. חשוב לציין שלא נשאר כלום בצלחת, גם לא הרוטב של השוקולד. ולא נעים להגיד שגם רציתי עוד ואכלתי. אני גם רציתי עוד, ואז פינקו אותנו בגלידה עם שערות כדאית ופיסטוק, הם יודעים שזה מה שאני אוהבת. כן, וגם מזה לא נשאר. חמודים שלנו הבלקסטור. באמת, אבל אין מה להגיד. כל מנה היא מנה, היא טובה, ואנחנו מגיעות לאכול בבלקסטור, חשוב להגיד, אנחנו מגיעות לאכול, אני לא באה לסגור חשק למתוק, לא, אני באתי לאכול. אם צריך, אני באה בצום, למרות שאז לא באתי בצום, זה הקלוריות היומיות. זה יותר מקלוריות היומיות. כן. אבל בסדר. והקרב דובאי זה שווה הוא מגיע. עד שמגיע קרב דובאי הוא מגיע לך עם גמל בצד. כן, עם גמל. תרגישי את מסיעים אותו אלייך עם גמל. אין מה להגיד, את משלמת 85 שקל על מנה, אבל נהנית מכל ביס. בדיוק. כן. זהו, קיצר אנחנו אוכלות. השורה התחתונה... כן, השורה התחתונה זה שאנחנו מדברות על גירעון קלורי, ואנחנו אומרות, אנחנו אוכלות, אבל אנחנו גם יודעות לאזן את זה. אם אני אוכלת, אני יודעת שיום למחרת, יומיים למחרת, אני באיזון, וזה גם בסדר שאם אתה בא, וחשוב להגיד את זה, אנשים אומרים, כאילו זה מה, אתה הולך למסעדה ואתה מצמצם את עצמך קלורית? מה, זה פשוט התעללות. לא, זה לא התעללות, זה בסדר לצמצם את עצמך במהלך היום, ולאכול קצת, להשלים את החלבונים שלך ולחכות לערב, כי אתה לא רוצה פשוט להגיע למצב שאתה מפוצץ בקלוריות ואתה הורס לעצמך את התהליך. נכון. ואם כבר אנחנו, לא דיברנו על זה בדרך, אבל לא יודעת אם עוד אנשים עושים את זה, אבל כשאנחנו באות למסעדה, אנחנו 4-5 שעות בראש כבר יודעות מה אנחנו הולכות להזמין, אנחנו פותחות את התפריט. אנחנו ימים מראש. את זוכרת את הפעם הזאת עם רטטוי? שהלכנו לרטטוי, ואנחנו ימים מראש בדקנו את התפריט, וכבר היינו לעשות הליכות, שעה הליכה וידענו מה אנחנו הולכות לאכול. יעל באה איתנו, לא יודעת בכלל שאנחנו... היא באה בידיעה שהיא הולכת לחפש תפריט, לא היה תפריט. המלצר בא, אמרנו לו חמוד, בוא רגע, א' ב' ג' ד', תודה, תביא את האוכל. ויעל, איך אני רעבה? היא הבת שלנו. זה 2 מבוגרים וילד. אני, את ויעל, זה 2 מבוגרים וילד. זה 45% מזון, 45% מזון, 10%, אבל חשוב לציין שהחלוקה היא שליש במחיר, אז תודה רבה. משתלם מאוד להיות חברה שלה. ממש. אז דיברנו על תזמון ארוחות, דיברנו על סדר הארוחות, וחשוב מאוד מים, לשתות כל היום מים. לפעמים אתה חושב שאתה רעב, ואתה פשוט צמא. נכון. או עייף. ובלי קשר אנחנו מיובשים כרונית. רובנו מיובשים בלי לדעת את זה. כאילו, הגוף שלנו תמיד צריך מים, החום של ישראל בכלל, שלא נדבר על זה, אני
הסובלת העיקרית מהדבר הזה. שאנשים אומרים שהם צמאים. אין שיחה שלא מתחילה בחם לי, ואין שיחה שלא נגמרת בוואי חם לי. נכון, גם אנשים חייבים להבין שהם צמאים. המנגנון של הצמא שהוא לא מספיק מפותח בגוף האדם, הוא בין המנגנונים הטיפשים, וכשאתה צמא, אתה כבר חצי מיובש. זה לא שאתה צמא או אני צריך לשתות, אני אתייבש, אתה כבר שם. אתה כבר מיובש, שם. נכון. אז מים בכמויות, וכבר דיברנו על הצ'יט מיל, כי סיפרנו קצת על הבלקסטור, אבל אנשים, כן, זה לא כל שבוע. צ'יט מיל צריך להיות משהו מסודר, מתוזמן מראש. נכון. זה לא עכשיו, טוב, אני בתהליך חיטוב, וחברים הציעו לי היום בערב שנצא לאיזה מסעדה ככה לחגוג את היום הולדת של אלירן. אלירן. של אלירן, כי... לא שלא אמרת נאורי. כי הוא בדיוק יצא, סופש, קיבל יציאה מהצבא, ואנחנו הולכים לחגוג לו. נכון. אז תדע להגיד גם לא. תדע, או שתדע להגיע לשם ולא לאכול את הדברים. נכון. שזה גם בסדר, להסתכל על אנשים אוכלים זה משהו שהוא בסדר. נכון. אל תעמיד את עצמך במצב הזה, אבל אני כבר מורגלת. אנחנו כבר הורגלנו. כן, אני כאילו, זה כבר עובר לידי. זה פשוט לשבת... אני לא אשכח את זה, שחבושה, שגם חבושה בפודקאסט, המפקד הקודם שלי, הכריח אותי לבוא איתם למסעדה, ואני יושבת עם התפוח שלי, ואני אומרת, כאילו די, 11 בלילה, זה היה אישור תוכניות אלוף, אז כולם בהתרוצצויות, צריך לגזור, וזה עשו הפסקה, ואני אמרתי, הם לא באי לבוא, וכאילו, באתי, ואתה רואה את האנשים אוכלים, ואתה עם הכוס תה שלך, והתפוח, ואתה אומר, למה אני ממית את עצמי במקומות האלו? אז אל תמית את עצמך במקומות, אם אתם חייבים, תעשו את זה, אבל אם לא, זה גם בסדר לבוא ולהגיד לחברים שלכם, אני לא מגיע. זה לא, צריך רגע לנתק את התחושה של הפומו, ומספיק עם אני לא חלק מהאנשים, הכל טוב אם ביום חמישי לא תצא לפורום, או לשלוותה, או לא יודעת איזה מודנים אנשים יוצאים היום. יש לך מטרות, ותחשוב מה יותר חשוב. והכל טוב, זה, המשפט הקבוע שלנו, זה, מה זה שנה שלמה, לעומת חיים שלמים. נכון. שנה שאתה אומר לא, לעומת חיים שלמים שבהם אתה חי וטוב לך. נכון. או מה זה 3 חודשים של חיטוב לעומת חיים שלמים, שאני עכשיו ארוויח פה, אני אשכרה ארד במשקל, אני יהיה לי את גוף החלומות שלי, יהיה לי בריאות, אני אכנס לכושר, אני מתחיל שינוי בחיים, אני ארגיש טוב עם עצמי, יהיה לי ביטחון עצמי, לפעמים גם הביטחון עצמי מאוד עולה כשאתה מרגיש טוב עם עצמך. לפעמים זה עולה משמעותית. זה עולה משמעותית. ודבר אחרון שאנחנו נדבר עליו, זה פעילות גופנית. פעילות גופנית, גם רציתי להגיד, טוב, בואו נעבור רגע פעילות גופנית, כי דיברנו קצת על תזונה. לא, אנטר נפל. מה, טוב, נביא אותו פה לידי. ככה ידעו שאנחנו אותנטיות. אנטר יושב פה, בפרק הבא אתם תראו אותו מככב. אוהבות אותך. אוהבות אותך. אוהבות אותך, אנטר. הוא לעולם לא יראה את זה, הוא לא יודע מי אנחנו. אל תגידי לעולם לא, יכול להיות שיום יבוא ואז הוא יגיד, רגע, מי אלה שתי אלה שעושות איירוקס פה? לידי. הגיעו לעילית. אז זהו, נחזור רגע לפעילות גופנית, דיברנו קצת על תזונה, על דברים ספציפיים. כן. עכשיו בואו נדבר רגע על פעילות גופנית. כן. אני אגיד משהו, ואז את תגידי מה שאת רוצה להגיד, אבל המשפט הקבוע הוא, אנשים חושבים שפעילות גופנית היא מה שתשרוף להם את כל הקלוריות, ותגיע ליד שאתה רוצה, אבל חשוב להבין שזה 80% תזונה, ו20% פעילות גופנית. בול. ועכשיו, תגידי את מה שרצית להגיד. את מה שרצית להגיד. לא, אז באמת חברים, פעילות גופנית, כל מי שמתחיל תהליך של ירידה במשקל, אני ממליצה, מה זה ממליצה? זה מבחינתי חובה לעשות פעילות גופנית, כאילו בכללי חובה לכל בן אדם לעשות פעילות גופנית, זה לא בגדר המלצה, זה חובה, אתה רוצה חיים אופטימליים טובים, אתה רוצה לחיות באריכות ימים, באיכות חיים טובה, אתה רוצה לשמור על הבריאות שלך, תעשה פעילות גופנית, בלי קשר לתהליך של ירידה במשקל, אבל אם אנחנו עכשיו רגע מתמקדים, זה לא העיקר, זאת אומרת, זה באמת לא משפיע בצורה כל כך משמעותית. נכון, זה לא עיקר שיוריד לך במשקל, אבל כן חשוב להגיד שהגוף הוא מכונה חכמה. מאוד. אם עכשיו אתה תוריד לו קלוריות, והוא יצטרך עכשיו להוריד מסך המאגרים שיש לו, יש לו מאגרים של שומן, של פחמימה וחלבון, הוא קודם כל יוריד מהשריר, כי השריר זה משהו שיותר קשה לו לשמר מאשר שומן. אז לכן חשוב לעשות את הפעילות הגופנית ולשמור על חלבון. נכון. אז אנחנו עושים פעילות גופנית בדגש על אימוני התנגדות, אימוני כוח, להרים משקלים. אנחנו עושים את זה כדי לשמור על מסת השריר, כדי לבנות מסת שריר, כי כן, אפשר לבנות מסת שריר גם כשאתה בחיטוב וגם כשאתה בגירעון קלורי. זה צריך להיות מאוד מדויק ונכון. נכון, ומעבר לזה אני רוצה רגע להעיר איזושהי נורה אופטימית לאנשים, שמחקר שיצא ביוני האחרון, איגד 122 מחקרים, שבדקו ובעצם סוג של ניפצו את המיתוס הזה של
חייב להיות באיזושהי הגבלה קלורית כדי לרדת במשקל, כי לפי מחקרים ראו שעצם העובדה שתבצע אימוני כוח, זה כן שינה את הרכב הגוף של המשתתפים, ללא קשר להגבלה קלורית, הם לא היו בהגבלה, והם כן ירדו באחוז השומן ועלו במסת השריר. זאת אומרת, אתה כן יכול לשנות את הרכב הגוף שלך, כמובן במידתיות, היה שם עד 3.5% של ירידה במסת השומן, ויש בעצם איזושהי הגבלה מסוימת, כי אם מישהו צריך עכשיו לרדת כמה קילואים טובים, אז הוא חייב לשלב עם זה. נכון, הוא יראה תוצאות פשוט עד גבול מסוים, שבו כבר... נכון, זה ממש מזכיר את העניין הקלאסי הזה של מתאמן חדש, שהתחיל להתאמן והתחיל להרגיש שינוי על הגוף שלו, למרות שהוא לא משנה שום דבר תזונתי, אבל הוא כן פתאום מרגיש גם חזק יותר, פתאום השרירים שלי נראים בולטים יותר, פתאום אני מרגיש קצת נראה טוב יותר, רואים איזשהו שינוי, זה בדיוק זה. כן קורה איזשהו שינוי בהרכב מסת השרירים בגוף, בין מסת השריר למסת השומן. טוב, אז באמת מה שחשוב בעניין של פעילות גופנית, בהקשר של גירעון קלורי, אני אגיד את זה, צעדים. נכון. צעדים. גם גירעון קלורי וגם אורח חיים בריא וטוב. אורח חיים בריא וטוב, אבל אם אנחנו מתמקדות, אנחנו רוצות לשמור בזמן הכי טוב על כמה שיותר צעדים ביום. גם ככה, קשה לך, אתה לא רוצה לעשות עכשיו אימוני אירובי עצימים, גם לא כדאי לעשות אימוני אירובי. נכון. עצימים, ריצות, דברים כאלה, זה דברים שמעלים אצלנו הורמוני רעב בגוף, ישלחו אותך למקרר, אתה תעשה ריצה בבוקר, בלילה, אתה תשב וחבילה של קריות. אתה תהיה בדייט, אתה חבילה של קריות, חלב, גם מדויק לי. ובוולט, תוך כדי גם, לראות מה עוד אני מזמין. בסוגיות ממתוקו, ממולי. כן. אז אנחנו רוצים באמת לשמור על כמה שיותר צעדים ביום, מ-7,000 ומעלה. יש את עניין ה-10,000 צעדים, 10,000 צעדים, סתם מילה נוחה, כן? זה כאילו זה מספר נוח להגיד 10,000 צעדים ביום, אבל תכלס תשאפו ל-7,000 צעדים ומעלה. גם מפה אנחנו רואים את היתרונות הבריאותיים, 50% ירידה בסיכויי התמותה מכל גורם סיכון כלשהו, אז תצעדו הרבה, תלכו הרבה, תהיו תזוזתיים, פעילים במהלך היום. תרגישו הרבה יותר עם עצמכם. נכון. באמת, התחושה של אחרי פעילות גופנית, גם אם אתה לא מרגיש שאתה עושה אותה, היא הרבה יותר טובה, אתם תרגישו הרבה יותר שמחים. נכון. שוב לדבר רגע על משהו חשוב בפעילות גופנית, וזה אימוני בטן. לא יכול יותר לשמוע את המילה, אני צריכה שישרוף לי, אני צריכה לעשות אימון. לא, איך אני מורידה את הבטן? איך אני מורידה את הבטן? או אני עושה אימון, אבל תראו, מתי מגיע הבטן? יש לנו בטן היום, עובדים היום על בטן? בטן זה שריר לכל דבר. כמו שאני עושה אימונים לישבן שלי, או לבייספ שלי, או לכל שריר אחר שבא לי להגדיל, ואני עושה אימוני התנגדות, עם מנוחה בין לבין, ככה הבטן צריכה לעבוד. כמו שאני עושה קונצנטרי ואקצנטרי, כמו שאני עושה כל אותו דבר, השריר. כמו שיש לי היפרטרופיה שרירית, עובדת על כל שריר בגוף, גם על הבטן. באותה צורה, גם על הבטן. הבטן היא לא מיוחדת, חברים. אם אני רוצה להגדיל את שריר הבטן, שהקוביות יבלטו החוצה, אני צריכה לעשות אימוני התנגדות חזקים, ממוקד על הבטן, אני צריכה לעבוד עם משקלים, עם משקולות, זה לא יעזור, הפינגווין, ולהעביר, לא יודעת, כל מיני תרגילי בטן שהם ללא התנגדות, לא יעזרו לי לראות את שרירי הבטן יותר. בדיוק, וגם צריך להגיד ששריר הבטן, אתה גם יכול לראות אותו, בלי להתאמן עליו, ועם גירעון נכון, כי ברגע תהיה באחוז שומן מסוים, השרירים האלו נראים ככה באופן טבעי, זה הנראות שלהם. זה שריר שנקרא רקטוס אבדומיניס, זה הצורה שלו. המבנה הוא מבנה של קוביות. המבנה זה בנוי ככה, קוביות, לכל אחד יש מבחינה גנטית, כאילו יש אנשים שבורחו עם 8 קוביות, ויש להם כזה 6-pack, 8-pack, ויש כאלה שזה פשוט נראה קו אחד ישר, כי ככה הוא בנוי. ככה הוא בנוי, אבל הוא יכול לשנות את זה, כמובן עד ללימיט מסוים, כי יש לנו את ההגבלות הגנטיות שלנו, אבל אפשר לשנות את זה עם אימוני התנגדות חזקים, ממוקד עליו בטן. אז כן, בונים בטן בחדר כושר, יראו את זה רק ברגע שתרדו באחוז השומן. וגם צריך להגיד, אם אתה עשי אימונים, ואתה תעשי היפרטרופיה שרירית לבטן, אז היא תראה יותר גדולה, כי יהיה לך גם שריר וגם שומן. כל עוד את לא בגירעון קלורי, ואת רק עושה אימוני בטן, את אפילו בסיכוי להגדיל את הבטן. את הבטן, נכון. כן, זה חשוב להגיד את זה. נכון. אז אימוני בטן, overrated, הבנו את זה. אני ממליצה, לא הייתי אומרת לזנוח בתהליך של חיטוב, אבל אם אין לך זמן לעשות את זה, תעשי עוד תרגיל הישבן. בדיוק. באמת. ואם כבר דיברנו על אני רוצה לשרוף את השומן בבטן, אתם צריכים להבין, אתם לא בוחרים איפה השומן ירד. אם את תעשי קירוב יריחיים, ותחשבי שהיריחיים שלך יקטנו ככה, זה לא. התואה זה גם, אם כבר זה כבר, כי זה בדיוק הפעולה ההפוכה, ששוב, יהיה לך שריר וגם שומן,
ואת לא בוחרת, את יכולה להיות בגירעון, ואת תראי שדווקא ירידה קורית מהפנים, או מהידיים, או מקום שאת לא רוצה, כי את לא בוחרת את זה. אבל בסוף הכל ירד. אבל הסדר את לא יכולה לבחור אותו, דרך אגב, זה מזכיר לי גם העבודה על הבטן הצידית. יש הרבה בנות שכאילו חושבות שהם ייצרו את המותן, אם הם יעבדו על בטן צידית, ויעשו כל מיני תרגילים של... שוב, על אותו עיקרון. אותו עיקרון, זה מגדיל ותראה כמו קוביה. קוביה. כמו תיבה. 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 כן, אז תשימו לב למה אתם עושים ואיך אתם מתאמנים, ולעשות את זה בצורה מושכלת. ורגע בואו צחקנו, דיברנו. שנייה רגע, טיפים פרקטיים. ירדנו עליכם, גמרנו אתכם, אתם צריכים להיות בגירעון קלורי, מכוערים, שמנים, הבנו את זה. אל תצאו מפתח הבית, רגע בואו טיפים פרקטיים. טיפים פרקטיים. ממה אנחנו מתחילים? וגם, עכשיו אגיד, זה טיפים מאוד כלליים, אפשר לדבר במשך שעות, על מה כדאי לעשות, ותמיד יוצאים מחקרים של זה יועיל לך, וזה טוב, וזה חשוב, וגם כל בן אדם זה לגופו. אז אנחנו נותן רגע טיפים מאוד כלליים ופרקטיים שהם יישומים, אם עכשיו אתם רואים את הסרטון הזה, או את הפודקאסט הזה, או את הריל שאולי נוציא מפה, אז אתם לוקחים את הדברים האלו, והם ישרתו אתכם להתחלה. להמשיך אחר כך זה כאילו כבר עוד עבודה שצריך לעשות. נכון. אז טיפים כלליים. ויש לנו גם מלא טיפים. אני יכולה לעשות פרק שלם, נטו על טיפים, ואיך אני עברתי את החיתוף שלי. ומה עזר לי יותר, מה עזר לי פחות, וגם חשוב להגיד שאנחנו... חשוב להגיד שאנחנו עברנו תהליך מאוד מאוד ארוך, כי אנחנו היינו אחת עם השנייה. עברנו חרה ביחד. נכון, לגמרי. וחרה מקרב. חרה מקרב. אז אני חושבת שהטיפ הכי גדול זה סבלנות. לרד במשקל לוקח זמן. אתה צריך לחכות, אי אפשר לבוא ולהגיד... צריכה להגיד, בתור בחורה שירדה 23 קילו. כן, בתור אחת שירדה 23 ועלתה וירדה ועלתה וירדה, זה לוקח זמן. אנשים שיבטיחו לכם, מאמנים שיבואו ויראו סרטונים, כל האלה שעושים ממומן, ואז אתה רואה אותם קופצים לך, וכזה, וואי, הוא יכול להוריד אותי? תוך 3 חודשים. 20 קילו. 20 קילו אני חותם עליך. אתם צריכים להבין, כמו שאתם תרדו מהר, ככה אתם תעלו מהר, אתם תעלו גם יותר, כי אין שום הסתגלות של אורח חיים בריא. אתם לא מבינים איך בן אדם נותן לך דג ולא מלמד אותך לדוג. בדיוק, הוא מאכיל אותך, לגמרי, אהבתי, אז זה סבלנות. אנחנו לא ניגע בזה, אבל כל התרופות החזייה שהן אומרות לכם, בואו רגע נפתור לכם, הם נותנים לכם פתרון זמני, ולא פתרון כללי לדווח. או הדבר הכי גדול, אח שלי בא אליי השבוע, אומר לי, תאיר, מה את אומרת? אולי אני אלך את מכירה את המכונה הזאת, ואני לא המכונה של הפדלים, ששורפת 2,000 קלוריות, הוא אמר, תגידי, מה את אומרת? לדעתי היא שורפת נוזלים, היא שורפת 1,000 קלוריות שנוזלים. אני לא מסוגלת, הוא אמר לי את זה. יואו, והוא היה בבריכה, אלוהים. הוא לא נעים, אבל יש לי מפקד במילואים שאשתו עוסקת בזה, באמת? שלא יתבע אותי. וואליה. תקשיבי, אמר לי על הפדלים האלה, ואני אמרתי לו, משה, חרם על הכסף שלך, וזה 1,000 שקל לפעם אחת. תשקיע על חדר כושר, אבל מאמן אישי ב1,000 שקל. כן, וואי, באמת שכן. הסבלנות זה ערך מאוד חשוב. נכון, הבנה שהקו הוא לא לינארי, זה עליות וירידות, עליות וירידות. ולקבל את העליות והירידות האלו. אתה יכול בחודש הראשון, איזה יופי, התמדתי חודש, איזה כיף, ולראות תוצאות. והנה ירדתי כבר 2 סנטימטר בהיקפים, ואיזה יופי, ואז חודש שלם, שאתה לא רואה. שקט. כלום. חודש שלם שאתה ממשיך, אתה סובל, אתה כל יום בגירעון קלורי, מרגיש רעב, עולה על המשקל, נתקע, אותו דבר. וצריך להבין שבסוף זה בסוף יורד. זה בסוף יורד, פשוט הגוף שלנו הוא מכונה כל כך מורכבת, שאתה יכול או להילחם איתו ולא להשאיר לו ברירה, ולהגיד לו, חמוד, אני בגירעון קלורי, כך או כך. ואני ממשיך, לא משנה מה, גם אם המספר על המשקל מראה לי את אותו דבר, אני ממשיך. נכון. או שאתה יכול פשוט ליפול ולהתייאש ולהגיד, די, נמאס לי, אני לא רואה תוצאות. זה באמת הכי קל. זה מגיע, זה תהליך שלוקח זמן, ושוב אני אגיד את המשפט, מה זה 3 חודשים, חצי שנה, שנה, לעומת חיים שלמים. לגמרי. אז סבלנות, ולאחר מכן אני חושבת שיש 2 ערכים שחייבים להוביל אותך, זה משמעת והתמדה. אם אתה לא תקום בבוקר, ותעשה את מה שאתה צריך לעשות, כי צריך, אז אתה תיפול. כל אלה שאומרים, אני צריך מוטיבציה וכוח רצון. די, נו, מוטיבציה שורדת יומיים והיא נעלמת. היא שורדת שבועיים והיא נעלמת. זה לא מה שמחזיק אותך. ולאחרונה גם הרבה אנשים מדברים על העניין הזה. זה לא רק אני ואת פה. זה נושא שמאוד עלה למודעות. העניין של משפט ודיסציפלין וכזה. אנשים, אני רואה גם בחול וגם בארץ, מלא משפיענים כזה, שמנסים לעלות את המודעות. נכון, כי בסוף המוטיבציה לא שורדת. כל מי שהשיג משהו בחיים שלו והשיג אותו בצורה טובה, הייתה לו משמעת. וזה לא מוטיבציה. לאחר מכן נראה אנחנו ניגע בדברים, זה קבוצה של דברים. זה קבוצה של דברים שאנחנו נגיד אותה, בכלליות דברים שיכולים לעזור לכם. אני לא מפרטת יותר מדי על אחד ואחד, כי אין טעם.
אנחנו נגיד שהדברים פה, זה פשוט רשימת מכולת של מה יכול לעזור לכם בחיתוב. אני גם יודעת בדיוק מה יגידו על זה, אבל... אני גם יודעת מה יגידו על זה, ושוב, זה יגידו על זה אותם אנשים שאוכלים את הקינדר בואנו. נכון, אוכלים את הקינדר בואנו. אבל יש להם בעיה עם האספרטיים בכל הזירו. זה כאילו... כן, אין הבדל בין קינדר בואנו לחטיף חלבון. אם אתה אוכל מזון מעובד מקינדר בואנו, אתה גם יכול לאכול מזון מעובד מחטיף חלבון. נכון, תבחר את המעובד שלך. כן, לפחות החטיף חלבון, נביא לך חלבון. כן. אז זה פשוט קבוצה של ממתיקים מלאכותיים, סולטנגו, וכל הדברים שאפס קלוריות למתוק, נכון. זירו. יכול מאוד להקל על החיתוב שלך. קפה, כן. קפה וקפאין, אנשים מפחדים מקפה, הכל בסדר חברים, אפשר לשתות. הנה, תשתי. אני חיה לפחות על 5-6 כוסות קפה. אני התחלתי, האמת פחות, כי אין לי זמן, אבל זה גם לה בין 2 ל-3. שתדעי לך שאצלנו אנשים גם, הוא נספג פחות טוב. אז ככה או ככה, את צריכה כאילו כמות טיפה יותר. אוקיי. לא משנה, קיצר, טוב כמות לדעת, בטוחה זה 400 מיליגרם ליום. זה פחות או יותר 4-5 כוסות קפה. אפשר לעשות קפה, לא לפחד מזה. מיתון מתוקים, דיברנו על זה, על עניין הזה של לעשות שיט מסודר, ולא לאכול קוביית שוקולד כל יום. אני מתה לילה שאורי קוביה. אני אוכל קוביית שוקולד כל יום. מה אכלתי ביום? תסגור לי את החשק למתוק. או אלה שמראים לי את הסלים דליס הזה של ה-90 קלוריות. חברים, אכלתי אחד, אכלתי הכל. חברים, אני ולירון עובדות על כלל אכלתי אחד, אכלתי הכל. אני לא יכולה להסתפק בסלים דליס אחד, אני דופקת את כל החבילה. קוביית שוקולד מריר. אני אכלתי רביעה, אכלתי את 8 החפיסות שיש בתוך החבילה הזאת. את כל החפיסות, נכון, יש 3 ב-12 וכאלה ובאים בתוך זה, אני אוכלת כל ה3. אני אומרת לך, את מה קרה לי שבוע שעבר בסופר? הייתי בסופר, קניתי, יש את השוקולד הזה של הפרה, שיש בפנים חלב. את מכירה את זה שזה קראנץ' עם ביסקוויט בפנים? כן, זה 500 קלוריות לדבר הזה, 530 קלוריות לכזה. כן, זה 530 קלוריות. קיצר, אני הייתי בתור בקופה, הייתי עם עגלה ענקית של הקניות של אמא שלי, ואז אמרתי, וואי, תאיר, לא אכלת כלום מהבוקר, באמת, כבר היה איזה 12, זה כבר מאוחר בשבילי, ואמרתי, טוב, אני אקח קובייה אחת, כאילו, אני יודעת מה, שורה היה לה 135 קלוריות, כמה זה כבר, ואני לוקחת שורה, ואכלתי, באמת, היה לי טעים, איזה כיף, וזה מסתכל עליי. זה נמצא בעגלה וזה מסתכל עליי. תקשיבי, פשוט אכלתי הכל, ואז באתי בבושת פנים איך לא סיפרת לי את זה? לקופאית, אין, התביישתי, אנחנו נדבר על זה, אבל יש פה באמת בושה, זה בושה, שאתה לא מצליח, זה פשוט, אתה לא מצליח לשלוט בעצמך. התביישתי. שמעת מה הייתי מצלמת לך? הייתי מצלמת לך. הגלריה שלי ושל לירון בטלפון, אנחנו מצלמות אחת לשנייה את האוכל. ירדתי דיבה עכשיו. תקשיבי, הייתי מצלמת את העטיפה ככה. אכלתי את כל הזה. תקשיבי, באתי בבושת פנים לקופאית, היא פשוט אמרה לי, היא הסתכלה על זה כזה, וגם זה לא עבר לה בזה, אז היא אמרה לי, אני צריכה שתביאי לי אחד חדש, הלכתי להביא. מהסיפור הזה, מה אנחנו מבינים? שזה גם טיפ חשוב, לא ללכת לסופר רעב. כי אתה פשוט מתפתה לכל מה שאתה לא רוצה להתפתות אליו. נכון. אז זה מאוד חשוב. מים כבר דיברנו, אבל מים כל הזמן לשתות, גם לפני האוכל, 3 כוסות. כן, לפחות 2 כוסות לפני האוכל, 2 כוסות אחרי האוכל. כי שוב, אתה רוצה לסבוע, ולפעמים צריך לעשות מניפולציות על הגוף, צריך להגיד את זה, זה כל מיני דרכים לעבוד על הגוף, לנסות לשקר אותו, למרות שהוא מרגיש שאתה לא מכניס לו באמת כלום, נכון, אבל זה עובד לקצת זמן. אבל זה עובד לקצת זמן, וגם חוץ מזה אין מה לעשות, צריך להיות חזק פה. זה קודם כל, לא כמוני עם השוקולד. זה חזק מנטלי. מסטיק. נפלא. רעב בלילה, שווה עייפות, לך לישון. בדיוק. זה גם כלל. אני מגיעה הלילה, אני מרגישה שאני מתחילה להיות רעבה, אני פשוט בורחת למיטה. נכון, לפעמים שאתה רעב, או שאני הולכת להתקלח, נכון. אני הולכת או שאני הולכת להתקלח ואז לישון, כי זה בדרך כלל מרדים אותי. אז אני אומרת כאילו, טוב, די, מקלחת ולישון, ואז אין לי ברירה. שמתי את הקרמי, צחצחתי שיניים. וואי, זה עוד משהו. לצחצח שיניים זה אחלה, כי אתה כבר זהו, הפה נקי, מה עכשיו תאכל אוכל? בדיוק. מוטיבציה רעילה. לא על כולם זה עובד, עלינו זה עובד. חשוב לציין שלי יש שומר מסך, גם השומר של הבית וגם הבפנים, או שזה הפוך, לא יודעת זה, שהוא מוטיבציה רעילה לחלוטין. יש איזה מישהו שהתחיל את הטרנד לפני הבחור בארץ, ערבי אחד. שריף, שריק, איך קוראים לו?
שקירה. כן, המוטיבציה שלו רעילה מאוד, ואתה פשוט מסתכל על זה וזה עוזר. עליי זה עובד, אני לא יודעת, יכול להיות שאנשים אחרים זה לא. גם עליי זה עובד. אבל בגדול אני אפרש לכם איזה מי שלא יודע אנגלית, זה אומר, לא באמת, יש אנשים. אתה לא יכול לראות כמו צ'יט מיל. כן, אתה לא יכול ללכת לאכול צ'יט דיי, אם אתה נראה כמו צ'יט דיי. עליי זה עובד, לא יודעת אם לאחרים זה כן. להימנע מרטבים, שמן, סויה, קטשופ, כל הדברים האלו, אנשים חייבים לאכול רוטב וינגרט עם הסלט. לא חברים, אפשר לאכול נכון. מלח, פלפל ולימון, צריך להגיד אני אוכלת בלי כלום. נכון. אבל כי אני רגילה ולי זה טעים. באופן כללי שתדעו, מבחינה בריאותית, ברגע שאנחנו מרגילים את עצמנו לכמה שיותר טבעי, פחות תוספות. נהיה לכם יותר טעים. מעל, וחייב להוסיף את זה, וחייב להוסיף את זה. לא חייב, הכל בסדר. אפשר לאכול, הכל טוב. ושוב, זה לא אומר להימנע לגמרי לכל החיים. תסדרו לכם ארוחות טובות, נכון. ארוחות מסודרות. תאכלו 80% מהזמן טוב, בריא, בלי כל התוספות האלה. ב-20% לכו למסעדה, תתפנקו עם כוס יין, תתפנקו עם הרוטב הזה, תאכלו את הסלט הזה, טוב. עם נכון. פרמיז'ן, הכל בסדר, נכון. הכל טוב. ומי שרוצה לעשות ניסוי, שאחר כך גם יגיד לנו עבד לי, לא עבד לי וככה זה, שבועיים שלמים, אפילו שבועיים, כן שבועיים, כי אתם כנראה אנשים שאוכלים הרבה מתוק, תימנעו משוקולדים, תימנעו מכל דבר שהוא מתוק מלאכותי, ואז תנסו לטעום תפוח ואחד טוב, ואז תגידו לי מה יותר טעים, תפוח אמיתי נכון. או שוקולד מריר. נכון. וזהו, והכי חשוב, זה לדעת להגיד לא, לכל מי שמזיבך, כי אנשים לא יבינו אותך, ותמיד אתה אומר, אני בחיתוב, די, נו, אבל פעם אחת תגיד כן למסעדה, מה הבעיה? ואנשים, זה כאילו, חיתוב זה נהיה איזשהו מילת גנאי ורע, אבל זה, כמו שבן אדם אומר, אני טבעוני. כן, אף אחד לא אומר לו, כך תאכל ביצה, פעם אחת תאכל ביצה. לא, מה יקרה מפעם אחת? מה יקרה מפעם אחת? את הבשר. אז זהו, זה יקרה. אז תלמדו להגיד לא, גם אם אנשים לא יבינו אתכם. ותלמדו להגיד לא לאוכל גם, זה גם חשוב. בדיוק. תלמדו להגיד קודם כל לא לעצמכם, ואז תלמדו להגיד לא לסביבה שלכם. בדיוק, תלמדו להעריך את עצמכם, ואז אנשים גם יעריכו אתכם בחזרה. נכון. ובאותו הקשר גם, של להגיד לא, אם אתם יודעים שיש איזשהו מזון שהוא בעייתי לכם, מזון קבוע שאני יודע שאני נופל אליו, אני למשל, החולשה שלי זה דגני בוקר, כאילו אני ממש אוהבת, אני יכולה ליפול על חבילה. אני ממש, בבינג'ים הכבדים שלי הייתי נופלת פשוט על קופסה שלמה של ברנפלקס, אז כמו שזה ברנפלקס, ולא נדבר על הבושה הזאת שזה... לא רוצה להגיד, הבין שלי לפחות יותר שווה. כן, לפחות היית אוכלת קריות, אבל... קריות, לחם שחור ושוקולד עם ריחה. שתדעו ביחד, מחברת את זה, זה אחלה קראנץ', אבל תלמדו ממני, זה מכיר. כן. אז בקיצור, לא להכניס את האויב הביתה. אם אתם יודעים שיש איזשהו משהו בעייתי, לא להכניס אותו, להימנע מראש. זהו. אז זה הטיפים. אני חושבת שאם רגע אנחנו ניגע... אם אנחנו רגע נסכם את כל מה שאמרנו... 1, 2, 3, 4, זה... להבין מה הצריכה היומית שלך, ממנו לגרוע 500 קלוריות ולא יותר, כי רק כך תפגעו בעצמכם. זה בסדר לחכות. כמובן, בהתאם למטרות. אתה מגדיר מטרה, אתה מבין, אוקיי, מה אני צריך לעשות, כמה אני צריך לרדת בעצם, להעריך את זה לפי קילו, ואז אנחנו בודקים כמה קלוריות אנחנו צורכים ביום, מורידים מזה 500 קלוריות, ויאללה, התחלנו את התהליך, תזונה מתמדת ללא אירובי אגרסיבי, כי הוא פשוט ישחרר לכם הורמוני רעב שתמצאו את עצמכם אחר כך במקרר מאוד מהר, כי אתם פשוט לא תצליחו לשלוט בזה, לא כי אנחנו רעות. נכון. אימוני כוח חזקים, לפתח מסת שריר, לא לזנוח את זה, לצרוך חלבון כמו שצריך. להתאמן נכון, עם תוכנית מסודרת, תשקיעו בזה. אם אתם כבר מתחילים תהליך, תתחילו אותו כמו שצריך, מותאם למטרות. שלא דיברנו על זה, אבל ממש בקצרה. שינה טובה. תראי, אין יותר מדי, אני לא אפתח את זה, את היתרונות והכל, ולהיכנס למה קורה לנו ממש במהלך שינה. אתה שורף קלוריות שאתה ישן, הגוף שלך מתקן את עצמו, בונה את עצמו, השריר נבנה במנוחה, בהתאוששות, וזה קורה בעיקר בשינה, רוב התהליך הזה קורה בשינה, אז תשנו כמו שצריך, לפחות 7-9 שעות שינה בלילה. ולא לזלזל. כן. זה חשוב. במיוחד מי שרוצה לבנות שריר. נכון, ודבר האחרון שדיברנו עליו, משמעת עצמית, זה הדבר הכי חשוב, כי זה יוביל אותך לכל תוצאה שאתה רוצה בחיים, לא רק הגירעון קלורי. אם יש לך משמעת, אתה יודע מה אתה צריך לעשות. נכון. זה פשוט יפתח אותך לכל החיים. תלמד לקבל את המשמעת שלך, ואתה תראה איך זה פשוט יעיר לך את הדרך בכל מקום. אני חייבת להגיד משפט שאני ראיתי אתמול, שבר פחימה העלה, בר פחימה אנחנו אוהבות. פחימה, מתות עליך. משפט שאיזה סיני אחד אמר, הוא אמר, אני איזה נזיר סיני, לא יודעת. מי ששולט בצלחת שלו, יכול לשלוט בכל היבט בחיים. משהו כזה, כן. אהבתי. כן.
אם אתה יכול לשלוט בצלחת שלך, אתה יכול לשלוט בכל דבר אחר שתרצה בחיים. אז תזכרו את זה, ונראה לי שעם זה אנחנו נסיים את הפרק. לא באחד משפט סיכום כזה? מה איך לסכם? תראי. כי אני יכולה לתת טיפ ממני. הטיפ הכי גדול שלי זה ההבנה שהשינוי מגיע משינוי באורח החיים ולא משהו רגעי וזמני. זאת אומרת, אנשים שרוצים עכשיו באמת לכל החיים שלהם להיות רזים, לכל החיים שלהם להיות חטובים ולהיראות טוב ולהרגיש טוב, הם צריכים להבין שזה משהו לכל החיים, זה חתונה. זה כמו בן אדם דתי. בן אדם דתי, את לא תראי אותו טס לחול ואומר, טוב, אני אוכל לא כשר. נכון? כן, כי הוא דתי, כי יש לו עקרונות, כי זה תמוה אצלו, זה הבן אדם יופי. אז גם אני, כשאני הולכת לחול, אני טסה לחול, אני עדיין אתאמן שם, אני עדיין אוכל חלבון שם, כי זה דת. אתה מתחתן עם האורח חיים הזה, אתה לא... זה אורח חיים. זה אורח חיים לגמרי. אתה לא יכול להגיד, טוב, אני 3 חודשים יהיה ככה, ואז אני כל החיים אראה כמו קנדל ג'נר, כי לא. נכון, זה עבודה קשה. זה הסיכום שלי. כן, הסיכום יפה. אמרתי את זה אז שלפני אתונה, אבל צריך להבין, כשלפני שאנחנו נתנו לאתונה, אתה צריך להבין שזה אתה, נגד כל העולם, אף אחד לא יתמוך בך, אף אחד לא יהיה איתך, אלא אם כן אתה משלם למאמן, שככה יעזור לך, כמו שעד לא שילמתי לך, עשיתי את זה בחינם, כן, לא שאלתי, אבל זה אתה נגד כל העולם, כולם יהיו נגדך, כולם יצחקו עליך, ויגידו מה אתה עושה, ואתה צריך להבין, שבנוסף לזה שאתה נגד כל העולם, יש פה מלחמה עצמית, שהיא תמידית, זה, אתה כל הזמן צריך להילחם, והמנטרה שלי מאוד עזרה, הייתי אומרת לך כל הזמן, יש פה מנצח אחד במלחמה שלי נגד עצמי, וזה אני. לא משנה מה יקרה, לא משנה מה המחשבות שלי. יש מנצחת אחת פה, וזו אני. נכון. נגד כל המחשבות, נגד הכל. וזהו, אז תתמידו וזה ישתלם. ואני מקווה שעזרנו לאנשים באמת, רגע, טיפים פרקטיים. נכון. וגם האמת, בלי חרטות. באמת. כן. זה כל מה שאנחנו יכולות לתת לכם, בהכי מתומצת שיש בה... כן, אם הייתי חרטטנית, הייתי באה ואומרת לכם, בואו אליי, תוך שבועיים מורידה אתכם 20 קילו, ועושה עליכם קופה. אז אני לא אעשה לכם קופה, אולי נעשה קופה בדרך אמיתית ואיכותית, אבל לא ככה. נכון. אז שמחות לעזור תמיד. יש לנו מטרות יותר גדולות ונעלות מזה. כן, שמחות לעזור תמיד, עד כאן. כאן לשירותכן, לירון ותאיר, בלי צ'יטים. בלי צ'יטים. נתראה בפרק הבא. תודה רבה שהייתם איתנו בעוד פרק. מוזמנים לשמוע אותנו גם בספוטיפיי, אפל פודקאסט, גוגל פודקאסט ובכל אפליקציות האסקטים. אפשר למצוא אותנו בטיק טוק, בלי צ'יטים או באינסטגרם הפרטי. עד כאן, ביי ביי.